צהריים טובים. צהריים טובים. צהריים טובים. צהריים טובים. תודה. אני מבקש דג פילה. דג פילה. עם אורז. על מצה, בסדר גמור. תודה. זה פילה דג, על מצה אורז, בתאבון לך, בתאבון. איזה דג זה? זה דג לוקוס. לוקוס. פילה לוקוס, עם מצה אורז, איך שביקשתי. תודה. בבקשה, תאבון. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר. ברוך הבא. ברוך הנמצא. כיף לראות אותך אצלי. תודה. נו, איך היה? אכלתם? נהנתם? אני אוכל מצוין, תשמע, הלוקוס, רואים שזה עשוי בצורה מיוחדת. כן. זה טעים ממש. זה השף, יש לכם איזה מתכונים במשך שנים שאתם שומרים עליהם? קודם כל אנחנו שומרים על מוצר איכותי. והדגים הם דגים טריים שלנו מכאן, מהים שלנו מכאן. כן. עצם העניין שהדג טרי באיכות מאוד מעולה נותן לשף שלנו לתת את הטיב שביכולתו איך לעצב את המנה ואיך לבשל את המנה בצורה הכי טובה שתוכל. חוץ מזה שבחרת בדג לוקוס שהוא הדגל של הים. כן, כן, בהחלט. וכל כך הרבה סלטים, אני ספרתי 16 סלטים, זה המון. כן, וזה עוד מעט, אנחנו עוד נותנים יותר מבחר סלטים. כן. כי עניין הפתיחה בסלטים זה עניין ה-welcome, קבלת פנים. כן. כל הסלטים אנחנו מכינים יום ביומו, טריים. כן. מכינים אותה בצורה שתרגיש כאורח שזה עכשיו נעשה בשבילך. טרי, טעים, מתובלן נכון, איכותי. תגיד, כמה שנים יש לכם את המסעדה מוברה שם, המשפחה? אני דור שני בענף הזה. אנחנו התחלנו משנת 73 עם רעיון מאוד קטן לתת מענה לתלמידים של הבית ספר. כן. והתחלתי לעבוד בדוכן הזה של הפלאפל לבית ספר וחלמתי על משהו יותר גדול. ככה גדלנו עם זה. ואז פתחתם שם ברחוב ההגנה את המסעדה, כן? נכון, יש לנו בטיילת את הסניף הראשון, מסעדת החוף המערבי, מובר שם, בטיילת של עכו משנת 73. כן. אז מה קרה שפתאום אתה רוצה פה בחוף ארגמן, כזה נוף יפה של העיר העתיקה, המתרחצים, הים, זה מרשים ביותר. את האמת, המיקום הזה מיקום מאוד מאוד מפתה ומאוד מדהים להצלחת המסעדה. חוץ מזה שהגעתי למצב שיש ביקוש ואין מקום בסניף הראשון והייתי צריך לגדול עוד. חיפשתי על מקום ובדיוק נפל העניין של המכרז למקום הזה והיה לנו הצלחה. זה משך אותך העניין הזה של הנוף של העיר העתיקה? ברור, מיקום כזה. קודם כל בוא נתחיל מבחוץ. יש לנו חנייה ממש בשבח, חנייה שהיא מאוד נוחה לכל האורחים שלנו. שנית, המיקום, ממש על חוף הים. אפילו אתה יכול להגיד שזה בתוך הים. אתה רואה את הכרמל, אתה רואה את עכו העתיקה, את הנמל, את המרינה, את כל החומות של עכו. פשוט זה משלים את הארוחה, מארוחה רגילה לארוחה של בילוי. זה נשמע כזה יום כיף. כן. תראה, זה בניין שנבנה עוד משנות ה-60, ולכן הוא קרוב כל כך לים.
ובאמת היום אי אפשר למצוא בארץ כזה כל כך קרוב. נכון, זה מה שפיתה אותי, כי היום למצוא מקום במרחק של כמה מטרים מהים זה אבסורד, אין דבר כזה היום. גם המסעדה שלכם בחוף שם היא קרובה לים. למזלנו שני המוקדות שלנו נמצאות ממש בתוך הים, ככה שזה היה עוד לפני עשרות שנים. היום לא תמצא דבר כזה. כן, יפה, כן, זה באמת מרשים. כן, אז נהנית מהדג, מהסלטים. אני באמת, גם השירות כן, אנחנו מקפידים פה להעסיק אנשי מקצוע ממש ברמה מקצועית, לתת את השירות ברמה הבינלאומית, כי אנחנו גם כן נותנים גם כן מענה להמון אורחים ותיירים, אם זה תיירות פנים ואם זה תיירות חוץ, וגם כן לאירועים לכל מיני, ונשמח. תגיד, הלקוחות שלכם שרגילים להגיע למסעדה המערבית, כן. הם יודעים על הפתיחה כאן? ברור, ברור. אנחנו דאגנו לידע את כולם שפתחנו את הסניף השלישי. כן. אגב, אלברט, יש לנו את הסניף השני בעתיקה, בציר המרכזי. כן. שהוא שם יותר בענף הבשר. כן. והסניף השלישי הזה פה הוא יותר, הוא בא ועשה לי טוויסט כזה במזרחי, במטבח הערבי המזרחי, בים תיכוני. נתנו פה נגיעה של עוד רמה. כן. פיתחנו את זה בצורה יותר שונה. יש בשנים האחרונות איזו התפתחות קולינרית של השילוב בין מזרח ומערב. כן. ואני אפילו ראיתי שפים מאירופה שמגיעים לבדוק את השילוב הזה. תשמע, המטבח המזרחי בעצם הוא מטבח מאוד עשיר ומאוד נותן את הכלים לשף איך לפתח ואיך לשדרג ואיך לתת עוד טוויסט במנות. ועניין התחרות הוא עניין מאוד מאוד חיובי, כן? כאשר שיש תחרות אז זה מחייב אותך לדאוג תמיד להיות מתקדם ולקדם ולפתח את העניין יותר ויותר, וככל שיש לך מתחרים יותר אתה מתקדם עוד יותר. אז זה טוב, מה שנקרא תחרות בריאה. כן, אני זוכר בזמנו בשנות ה-70 וה-80 היה לי המסעדה בטיילת של עכו, כמעט ולא היה מסעדות, לא בעכו ולא באזור. כן. והמודעות למסעדות התחילה אחרי ה-2000, ככה שלאט לאט התחילה העניין המודעות של המסעדות. בזמנו שהיינו בשנות ה-70, ה-80 וה-90 זה היה ענף יותר קשה. היום זה נהיה יותר קל, והיום כולם מרשים לעצמם לצאת למסעדות. כן. ואין משפחה שלא לצאת לפחות פעם בשבוע ככה למסעדה, ואנחנו דואגים תמיד שיבחרו בנו לבוא ולבלות אצלנו. ראש העיר לנקרי היה בערוץ 10 בטלוויזיה, והוא דיבר על הקולינריות ועל ההתפתחות הקולינרית בעכו כאחד מהאטרקציות שבעיר. זה נכון, ראש העיר גאה מאוד במסעדנים שיש לו. יש לו את המסעדנים הכי טוב במדינה. למשל, רחוב ההגנה 4 הפך להיות ציר מרכזי לקולינריות. כל מי שחושב איך לאכול, איפה לבלות, אז הוא חושב להיות שם באזור הזה. יש לך כל מיני מסעדנים שהם מאוד תותחים ומובילים בענף. איך מגיעים מרחבי הארץ? יש כאלה שמזמינים ממרכז הארץ? כן. רוב האורחים שלנו מזמינים מראש את השולחן. ומגיעים תמיד, בעיקר בסוף שבוע מגיעים ממרכז הארץ, ובאמצע השבוע כמובן יש לנו עוד את האורחים שלנו. ותמיד נשמח לקבל את כולם. טוב, אז עכשיו זה חדש, מול הים, יופי. איזה נוף יש לנו. כן, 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 מרשים. תראה, יש אפילו תחרות לשייט, פה ממול, זה יפה. עם נוף כזה מאוד יפה. ובאי החוף פה. שהם מגיעים לכאן. כן, אנחנו בקרוב, בימים הקרובים הולכים לעשות פה דוכן שייתן מענה לכל באי החוף והמתרחצים פה וישרת אותם בצורה הכי מתאימה. והיינו תפריטים קלים יותר לבאי החוף. לתת מין סנק בר כזה עם ארוחות קלות שיתנו מענה לכל באי החוף. נכון, וגם כן רציתי להוסיף שבסניף הזה שלנו יש לנו גם כן פה ארוחות בוקר שאנחנו נותנים. גם ארוחת בוקר. כן, עם נוף כזה אפשר לנצל את המקום ל-24 שעות, אז ככה אנחנו פה בשביל לתת שירות לכל האנשים, ליהנות מהמקום הזה, כן. אנחנו כאן בשבילכם. ממש, ממש מרשים. אז אני רוצה לאחל לך בהצלחה, כפי שהצליח במקומות הקודמים, שיצליח גם פה. תודה רבה אלברט, תודה. תודה רבה, תודה.